They told us to sit up here about 15 minutes and shit. We could do this shit all day. How much time we got left?
לא, הנה. אוקיי, צ'ק 1, אני... smooth say you wanna party with a legend in the making spend it as we get it better spread it's what we baking say it out I mean it girl the word is for the taking but how I do my thing smooth that's on everything smooth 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 but how I do my thing smooth I'm the plug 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 yeah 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 מה הולך הפלוג פרק רביעי, אנחנו באוויר, גאים לארח את מאדרפאקינג סוויסה ומיש בג'רנו in the house, מאור ולפס הולכים לתת בראש, מתן שרון עם דיון שבועי והמון טמטום, ואנחנו פה, זה הפלאג, זה מה שאנחנו עושים. זה קורה, ג'ובי איתנו, קבלו שיר חדש בהשמעת בכורה, סוויסה, מיש בג'רנו, פרק 4, הפלאג, עונה 2, התחלנו, ראפי! So smooth. Say you wanna party with a legend in the making. Spend it as we get it better, spread it's what we baking. Say it out, I mean it, girl, the word is for the taking. But how I do my thing smooth, that's on everything. Smooth, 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 smooth. But how I do my thing smooth. I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug. I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug. Oh my god! פלאג, שיר חדש של סוויסה, שימו לב איך זה הולך. יו, שאות על זה, ריווייר. אוקיי. היי. מישקה. משה. היי. היי. מה שבא בא וכסף בא אז אני לא ישן באולפן חם חכם בשמש תחכו בצד שם על זה את הרגל ונשבע שאני לא מרפא מזיע במטבח חופר עוגות מרגיש במאסטר שף או שטוב לי או שרע לי תלוי שקלים או דולרים מוכר את הנשמה בשביל כסף אבל כסף מחיה את הנשמה שלי 21 על הבלק ג'ק בזבזתי הכל הנייקי ובלי יוצא מן הכלל כולכם על הזין שלי נשאלתי איך כל הדקה נשען לאחור שוטטה נתקעתי עם סוויסה לנצח כמו לבה נרדם לה בשקע ובקבוק על עוברה בשני גרם בשני מזוודות ולווגה אז אם מישהו מגיע עם וייב רע זה לא לשתות את המייבק חי כאילו אין עוד הרבה זמן חייב ללכת כמו דד פאז נותן עבודה כמו עובד זר שלא תגיד שאני אוכל חינם רגע, המסיק שלנו חבר'ה מה רק לוחץ על פליי כל החדר זז מה שאני מיישן זה הלן קרב ועשיתי יעקול כדרך אגב פקעתם ניסה כלים דרך אגב פרק חדש נשמע שהפכתי לפרע אדם תראה מה קרה מה קרה? כיס נהיה כבד קשה להתקדם מה שבא בא עם כסף בא אני לא מתונן מה שבא בא וכסף בא אז אני לא ישן באולפן חם חם בשמש תחכו בצד שם על זה את הרגל ונשבע שאני לא מרפה מזיע בא במטבח חופה עוגות מרגיש במאסטר שף מה שבא בא וכסף בא אז אני לא ישן באולפן חם חם בשמש תחכו בצד שם על זה את הרגל ונשבע שאני לא מלא מזיע במטבח ועוגות מרגיש במאסטר שף יו שאות אותו פלאג היי סורי שפישלנו שיר חדש אוקיי רגע מה זה? סוויצ'ה מה זה? סוויסה מה זה? היי מה זה? היי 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 עד שכל החדר מרחף עד שכל החדר מרחף עד שכל החדר מרחף עד שכל החדר מרחף רגע עד שכל החדר מרחף ושוטה עד שכל החדר מרחף מערבב עד שכל החדר מרחף לא עוצר עד שכל החדר מרחף אומייגאד סליחה שפישלנו בלייב אינטרנט סליחה שפישלנו So smooth.
legend in the making. Spend it as we get it better, spread it for we baking. Say it out, I mean it, girl, the word is for the taking. But how I do my thing, smooth, that's on everything. Smooth, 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 smooth. But how I do my thing, smooth. I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug. I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug. מה קורה הפלאג עונה 2 פרק 4 ג'ובי, מה קורה? בואנה, מה קורה? OTG! הכל טוב, אנחנו רוצים להגיד ברוכים הבאים לסוויזה ומישבש אחד, איזה כיף שבאתם. בואנה, ופתחתם חזק, פתחתם, כן, ספרו לנו קצת מה שמענו. אז אני ומיש כזה לאחרונה עושים כל מיני דברים, ויצאנו לעשות את הסקיצה הזאת עם ריווייר, שהוא נמצא כאן בצד, ותכף בטח תראו אותו. בוא לפריים, ריווייר, תן שאלות למצלמה. תעשו רעש לריווייר, גבירותי, אבל תעזור את המצלמה שלך. ריווייר זה השם הזמני. אנחנו מנסים למצוא לו... תעשה לחיים למצלמה, תבוא עם הבקבוק, תעשה לחיים למצלמה. אנחנו מנסים למצוא לו שם יותר טוב... גם אני כל הזמן מתבלבל. אז הביט שלו בעצם. כן, רק מה שבאתי להגיד שאנחנו מנסים למצוא לו שם שיותר עובד בעברית, אז אם יש לכם רעיון בתגובות... חיוות מחדש. שם אחר חוץ מ... כן, חיוות מחדש. אני קודם כל אהבתי מישקה, למישקה זה ביג. זה שיר שאנחנו לא יודעים מאיפה הוא. כרגע הוא בוצע בפלאג? כן, כרגע הוא שייך לפלאג. זהו, ככה. זה מה שקרה בינתיים. טוב, יש לנו קצת שאלות. אנחנו שמחים שאתה פה, אנחנו גם כיף לראות את מיש בג'רנו שוב, הוא היה איתנו בעונה הראשונה. היה כזה כיף. אז אתה, you're back. שאגב, בפעם ההיא ביצעתי עם ליאם חכמון את רמבלה. נכון. ומחר יוצא לזה קליפ ויוצא השיר. אז יש למה מקום. כמו את הסיפור שם. גם אם אתם רואים את זה מחר ואנחנו כבר בעתיד, היום הקליפ בחוץ כבר, חפשו את רמבלה. איך זה מרגיש סוויסה השנה, כאילו, בוא, לא הופעת, כמה מעשנים בשנה כזאת שלא מופיעים? שיו, האמת שהיה לי אפילו תקופה... בשנה שלא מופיעים, מעשנים יותר משנה שכן מופיעים? אני אגיד לך מה, בתכלס כן, כי היה לי פשוט, לא היה לי שום דבר לעשות, הייתי פשוט מעשן ועושה מוזיקה, ואז היה איזה שלב, בזמן הסגר שהפחתתי עם וויד, וכזה היה לי איזה שבועיים שישנתי כזה ג'וינט ביום, שבשבילי זה נשמע לכם כזה בסדר, בשביל זה כזה... לא, זה נשמע לא סביר. מה הם יגידו לבן אדם ארוחה ביום? איך הוא ירגיש אז? כן, לגמרי, בדיוק. עברת משהו שם, אתה אומר. עברתי משהו, עכשיו אני חזרתי לעצמי של פעם, לצערי, הרבה כסף הולך לפח. נאה. ליגלייז. חכים שההופעות יחזרו, אין ספק. אנחנו שמחים שאתה פה, בא לנו לדבר, הכנו קצת שאלות. אז בוא נלך על זה. האמת שגם ג'ובי הביא שאלות מדהימות. אתה יודע מה? דווקא נתחיל מהפן הזה, הוא התחיל לדבר איתך קצת על וויד. כאילו, וויד עדיין דומיננטי בימינו, בראפ או בכלליות או שפחות? אני, אתה יודע, מעניין שאתה שואל את זה, כי אני מרגיש שכאילו אצל החבר'ה היותר צעירים, כזה, אלה שבטיק טוק, אז כאילו כבר וויד זה לא כזה מגניב אצלם. טוב מאוד. שזה היה כאילו, כשאני הייתי כזה, התחלתי לעשות ראפ, הייתי רואה קליפים של וויז קליפה, הייתי כזה, יור, אני רוצה להשם כמות כזאת. הוא נהיה שרירן עכשיו, הוא נהיה סחי כזה. כן, אתה מבין, זה כאילו, הם מבינים שזה פשוט עוד משהו, וזה לא עכשיו איזה הדבר המטורף הזה שכאילו... כאילו גם אנשים מבינים שזה עושה גם לא טוב לפעמים. שזה גם משהו שחשוב לדעת. יאמן, חשוב מאוד. קול. טוב, בוא נדבר קצת על היצירה ובכלליות. נתחיל ככה בצ'יל. תן לנו איזה ורס שלך שאתה אוהב, שיש בו כזה יותר, לא יודע, עומק, תחכום, משחקי מילים, דברים שאתה מרגיש אולי לפעמים, אתה יודע, לפעמים בראפ, כאילו רצים מהר, ואתה אומר, בוא, שמתי שם כל כך הרבה קטנות, כאילו, יש לך איזה ורס כזה שאתה, הוא פייבוריט שלך מבחינת שנהנית לכתוב אותו? וואו, יש לי כל מיני כאלה שזה כאילו משתנה, כי אני כזה תקופות שאני יותר אוהב דברים כאלה ואחרים של עצמי, אבל נגיד, אני מרגיש שבאיפי האחרון שהוצאתי גם בלי קליפים כזה וזה, אז אני אומר לעצמי, יש שם כל מיני ורסים שכזה אני מבסוט עליהם, והייתי יכול כזה להוציא להם קליפים ואולי לדחוף את זה יותר. נגיד, יש כזה את... דבר, תן לנו מיוט אפילו, בוא נשמע. ידיים ריקות, יש שם כמה כזה שורות של מהציבון, אז זה ורס שאני מבסוט עליו, וגם... חשבת תקבל את הוורס, אבל לא, אחי, אתה צריך שאלה בשביל זה. מעניין אותי ממש כאילו מה המשפטים שאתה אומר, בוא נה, זה מהדברים שאני אף עליהם, שאני כותב, שיוצאים. פשוט חלק מהקטע בהיפ-הופ מלכתחי, אני אכוון אותך לאיזו שורה אולי יותר, למרות שאין לי איזה משהו, מההפקה אגב מוסרים לי, שכדאי שלא תיקח אחורה. שאני משחיד את האולפן. כן, כי זה גם, וזה לא מצטלם. בקיצור, באוזניה שלך ג'ובי. כאילו אני בא, כן, בול, אני רוצה להבין שאת הקטע בהיפ-הופ שמכניסים את התרבות, אתה מבין, סתם לצורך העניין, ראפרים מניו יורק, פתאום זורקים לך מילים, כאילו, שמות של מסעדות, שאנחנו, כאילו, מי שלא היה בניו יורק לא מכיר, פתאום אתה כאילו, Hell's Kitchen, whatever, וזה. האם יש איזה, כאילו, שורה ורסים שלך שאתה אומר, הקהל לא קלט עד הסוף, יעני,
מה הכבאתי להם שם. או זה, או משחקי, באמת, או דברים מהבית, או משחקי מילים, כאילו שאתה באמת אף עליהם. אני צריך לחשוב על זה, קשה. תחזור אלינו עם זה, סבבה? כן, אני אחזור לכם עם זה, כי קשה לחשוב, אני לא זוכר את השירים שלי. התחלת מהגבוה, תחזור לוויד. אז אני חוזר לוויד, לא, אני חוזר בצ'יל. בוא נדבר... אלה תפוס אותי בתקופה שלא ישנתי. לא, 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 ככה. בוא נדבר על התהליך בעצם. יש כאילו, אתה בא לאולפן וכזה אומר, אוקיי, הוורס הזה, הוורס הזה, ואני מנסה פזמון, או שכאילו, יש פעמים שאתה מגיע לאולפן ואתה יודע בדיוק איך יהיה השיר, או זה רק תוך כדי התהליך באולפן, או אפילו אתה כותב באולפן. שאלה מצוינת, רגע. שמע, זה ממש משתנה מפעם לפעם. יש מצבים שאני כאילו באולפן, עובד עם איזה מפיק וכזה עושה ביט, ואז אני מחפש פשוט את האינסטינקט הראשוני, מה כזה עובד לזה, לפעמים זה פזמון. אתה בטח מכיר את זה גם מעצמך, שאתה כזה פשוט זורם עם זה, וכזה, אולי זה פזמון, אולי זה זה. ויש מצבים שאני גם ממש בא ועושה כזה, נגיד, אוטוטון ג'יבריש, ומחפש פרטי מתוך זה. מת על הג'יבריש. שזה כיף, שכזה גיליתי שליל וויין עושה הרבה כאלה, ונגיד כאן אני רואה... אז הופך את זה למילים בעצם. בדיוק. וגם יש מצבים שאתה יודע שאני... ואז עם קשר בין המילים. לא משנה. לפעמים, אבל אתה יודע, לפעמים אתה מוצא את הקשר, לפעמים ההיגיון בא אחרי זה, כאילו, זה גם קורה לי שאני עושה... אלבום שלם, ואז כאילו אני לא חושב על סט-ליסט, פתאום הכל כזה מתחבר. מתחבר, אמן. כשזה נכון, כאילו, זה מתחבר. לגמרי, לפעמים אתה יכול לגרום לדברים להתחבר אחר כך כזה. אבל מה יותר חשוב, הפלואו או הליריקס? בשבילי, האנרגיה שזה אומר בתכלס הפלואו. אבל כאילו, עובדה שיש ראפרים שיכולים להגיד כלום וזה יהיה כאילו מדהים. כאווירה. ויש ראפרים שיכולים להגיד מלא וזה יהיה כאילו פח. אתה יודע מה אני אומר? דיבור. לגמרי. דיבור. התחלנו לדבר קצת על משחקי מילים. אני אגיד שאחד האהובים שלי, שלך, זה מה שעשית בספר של ג'יגה ג'וס, שכולם נורא התאמצו לחרוז ג'יגה ג'וס ולשחק על הג'וס, ואתה באת... והרמת, וכאילו קודם כל האדיטוד מדהים, כי הוא נורא כזה, תמיד בבנייה, בבנייה, בבנייה לקראת פאנצ'ליין, ואז אתה עשית את זה, ג'יגדוס, כמו שאש פגש את פיקאצ'ו, ואני כזה, וואו, זה כל כך מחוץ לקופסה. איזה כיף, איזה מחמד. כאילו, כהשבירה הזו שג'יגה, ג'וס, פיקאצ'ו, השתי עברות האלה שיוצרות מילה אחת, וזה הדברים שאותי תמיד תופסים, אני בטוח שעוד הרבה אנשים, וזה נשאר, אנחנו מדברים על התהליך, מה אתה יכול לספר לנו עכשיו? כאילו, שמענו עכשיו שיר בן זונה, אנחנו עוד שנייה, נשאל אותך גם קצת דברים. אתה בתהליך, אתה עובד על משהו, מה קורה בימינו? אני מלא זמן עובד על אלבום, אני פשוט הייתי כזה בבלבול מה אני רוצה בדיוק לעשות, ואני מרגיש שכזה... בקורונה זה היה לי מאוד קריטי, הזמן הזה שהיה לי כאילו לא לעשות כלום ורק לא היה לי תירוצים יותר, הייתי פשוט כזה מפוקס על זה ופתאום אני קולט שאני כזה קצת יותר קרוב לסיים ממה שאני חושב, אני עובד על אלבום בתכלס ואני כזה עובד על עוד כל מיני דברים עתידיים, כזה ביטים שאני עושה גם וואלה לגמרי. אגב, אחיך היה בעונה הקודמת באחלה פרק עם יוסי פיין והיה כאילו... היה פיין. היה פיין לגמרי. יוצא לך לעבוד איתו גם על האלבום החדש, מי מעורב? אז זהו, אז באלבום החדש יש לי, אני עדיין לא יודע להגיד לך סופית מה נמצא שם ומה לא, אבל בתכלס עבדתי בתקופה הזאת, כאילו, גם עם ה-obvious שזה שוחט, ביג אפ שוחט, אצ'י, שאוטות לכל האנשים האלה, גם עם אנשים חדשים שהתחלתי לבוא אותם, זה ריבייר, חיבוט מחיבוט, כן, חיבוט מחדש, אישי, כאילו, כרגע לא יצא לי לעשות איתו מספיק, הוא פשוט נורא עסוק, אבל אנחנו, אבל איך זה? תמיד נראה לי פשוט יביא אותו באיזשהו שלב. אבל אתם גרים חדר ליד חדר, לא? לא, אנחנו זהו, אנחנו כבר לא. לא, אנחנו רוצים לחשוב שכן. אבל היה עכשיו סדר פסח, אחים, תפרו את זה באיזה סקיצה בסדר. כן, הייתי צריך לפרוס אותו, בוא, בסי. אבל כאילו, מה שיקרה בתכלס, שאני אביא את אישי כזה, אני רוצה שהם מעורב בזה בצורה כזו או אחרת, אז מקסימום אני אביא אותו והוא פשוט יוסיף דברים דקה 90. לא, זה פשוט הזוי שסוויסה לא יכול להשיג את סוויסה כדי שכולנו נקבל את מה שאנחנו רוצים. אני לקח לי אותו, את מי נאשים? את תמיר בר ואת רביד, אחי. וואו, סגור, יש לנו את הסקופ של התוכנית, קפל את התוכנית. זהו, חדש. קפל! הבנתי. בוא נשאל ככה, דיברת קצת על ביטים וזה, יש באמת דברים שאתה עושה חוץ מראפ כאילו שאתה שם עליהם דגש, כן? אני רק רוצה להגיד שזאת שאלה של ג'ובי וכל הכבוד על השאלה הזאת. ג'ובי, אבל הקשבתי את השאלה. ג'ובי, אתה צריך לעבוד בעבודה אחרת, לא שאתה לא מצוין בעבודה שלך. אתה שאלת מה התוכניות שלו חוץ ממוזיקה, שזאת אחלה שאלה. שזאת גם השאלה באמת. יפה, כי זה רק על ביטים, אז תספר לנו קצת באמת. אז זהו, אז אני התחלתי כאילו, אתה יודע, בתכלס, הכרתי את שוחט מזה שהייתי כאילו עושה אצלו שירים פרטיים על אבלטון. ואז גם פגשתי אותך ככה. נכון. בתכלס, כאילו, כי הייתי נשאר אצלו אחרי השיעורים, והיה מגיע איזה מישהו, וכזה הייתי מעשן לו ג'וינט, וכזה משתפשף. No homo. Yes homo. מה שתרצו. אני לא זוכר את השאלה. השאלה, דיברת קצת על זה שאתה עושה גם ביטים. כן, כן. לאחרונה, אם יש כאילו פרויקטים שלא קשורים לראפ, שאתה באמת מטפח אותם. No homo. No homo. שאני מטפח אותם. אני מטפח את עצמי, אגב. זה קודם כל. וגם אני עובד קצת על, אתה יודע, נגיעות של כזה עולם המשחק. עשיתי כל מיני אודישנים ולא התקבלתי. באמת? וואו. איזה יופי. לא יודע, לא רצו אותי.
לא, אבל יפה שהלכת בכלל. כן, אני מנסה, אני רוצה. זה כאילו בא ממך, זה כזה... אבל כשאתה מגיע מהכובע של הראפר, או כאילו מהכובע היותר מיוחס, יעני, אתה מרגיש שמים לך יותר רגליים? בטח זה די ניטרלי, לא? לא, בתכלס, אתה יודע, יש מצבים שאני מקבל, בטוח יש מצבים שאני מקבל כל מיני גיגים על סמך זה, רק על שם וזה, אבל אתה יודע, יש הרבה דברים שכאילו אני רוצה לעבוד בהם, אז כזה גם יש... אנשים הרבה יותר מוכשרים ממני לפעמים שגם רוצים את התפקיד. לא, זה לגיטימי. יש לנו, חייב לשאול, מישהו פה על ההדשה שלנו, על המצלמה, אנחנו היום בחוסר של זה. תגיד, משחק וזה, איזה תפקיד נראה לך אידיאלי? כאילו, מה היית שמח לשחק? אני כרגע, שמע, אין לי בזה ניסיון. אני כבר אומר מראש, סורי, שאני יודע, אתה מתאים לך לכתוב לעצמך, כאילו, את התפקיד שאתה תשחק אותו. זהו, אז עד שזה יקרה, איזה תפקיד היית שמח? בתכלס, אני כרגע לא יכול לדמיין את עצמי בתפקידים שהם לא כזה הסטריאוטיפ של עצמי. אם זה הגיוני, הבחור אדיש, כזה מצחיק, כזה, לא יכול לדמיין את עצמי עדיין עושה כזה דרמה ודברים כאלה. אבל זה משהו שאתה יודע, זה מעניין אותי, זה כמו שכזה באתי לרפ ולא הייתי טוב. לא הייתי טוב ברפ, ואז התאמנתי על זה, זה עוד משהו כזה שבא לי כאילו לנסות. אתה יודע, ליל דיקי יש לו סדרה שאתה בטח מכיר ואוהב, אולי זה כזה דחף אותך, אבל אני בטוח שאתה יכול לכתוב לעצמך, אתה יודע, אפילו פרק אחד כאילו, באמת. מצחיק, כי היינו ממש בתהליכים כבר, אני ואמיר בוקסבאום, שאתה מכיר אותו? נראה לי. שעשה לי כזה טרבע קילו בין היתר בכל מיני קליפים. שיר קטן כזה. אז אני והוא ישבנו לכתוב סדרה, במקור זה אמור את סדרה שהיא ממש בסטייל של ליל דיקי, ואז הסדרה של ליל דיקי יצא ואמרנו כזה פאק, זה יותר מדי. לא מכירים את זה בארץ. קרה לי אותו דבר עם האלבום שלו, גם אני יותר מדי בכלים. תמיד קוראים לי גם כזה ליל דיקי הישראלי ודברים כאלה, כי אני יכול להבין כי אני כזה יהודי וראפר, שם לו. זה בגלל זה. תגיד מה... יש כיוונים מחוץ למוזיקה, אני רואה שיתופי פעולה, כאילו איך יש את המרץ שאתה יודע שראיתי שיצא, כל מיני דברים כאלה. יש גם כיוונים שלך עם האופנה ו... כאילו, גם יש לך את הסטייל שלך, אתה עומד על הבמה, נראה שונה, הכל נראה שונה. כאילו, יש איזה כיוונים שם? אני מת לעשות דברים כאלה, אני, אתה יודע, חוץ מהמרצ'ים שאני רוצה לעשות עוד כל מיני דברים כזה... כשאתה מעורב שם או עושים לך? אני בדרך כלל מעורב, כאילו זה אני ושפאנר, מי שמנהל אותי גם... ריספק, דור שפאנר, רגע, איזה מצלמה אני, ריספק, דור שפאנר, שתי המצלמה. אז כאילו אנחנו פשוט, אתה יודע, אנחנו עבדנו על המרצ' הקודם, עבדנו עם מגזינר, שזה גם איזה מעצב, הוא כזה לא בבגדים, הוא יותר בכזה עיצוב גרפי, הוא עושה עבודה מטורפת, ועם הפקטורי. ואנחנו כאילו, אני רוצה פשוט לעשות כל מיני דברים, בא לי באיזשהו מקום. רוף על זה! אתה יודע, אני מרגיש שבא לי לעשות הכל, אבל בטח אני אעשה רק חלק מאוד קצת. למה? אני חושב שאנחנו... כי הוא סטלן, אחי, זה למה? אנחנו רוצים הרבה. לא, לא, אז אני אומר לך שעצם העובדה שאתה הולך לאודישנים, שאתה מדבר על הדברים האלה, היום כל אחד יכול להיות גם ראפר, גם ביטמייקר, גם לעשות תפקיד, גם לעשות ליין ביגוד, ועדיין לפייק ולעשות שחטה. כל טוב. כאילו, באמת, הכל כל כך, כאילו, הכל קליל. לפני קניה לא היה מקובל שיש מישהו שכזו מפיק וראפר. בדיוק. תביאו לנו רבה, אז קניה... בטח לא אמין. עשה את זה מצוין. אנחנו רוצים אותך על העטיפה של פורבס. וואי, לא יודע. זה יקרה. זה פורבס ישראלי, ככה זה עובד. לא משנה, אחד מהם. מה אמרת? גם דוקטור דרי. גם דוקטור דרי. תספר לנו קצת החיבור למישקה, כמו שקראת לו. מישקה. אני ומיש חברים ממש מהרבה זמן. והוא כאילו נכנס לראפ קצת אחריך? האמת שאני ומיש התחלנו לעשות ראפ כאילו יחד, אבל בצורה הכי חובבנית. היינו עושים פשוט כזה פרי סטייל עם אני ועוד חבר שקוראים לו גם מיכאל. זה הראפ האמיתי. שלושת המיכאלים. שלושה מיכאלים. היינו עושים פשוט כזה פרי סטיילים וכותבים ורסים מאוד גרועים. ומה שבתכלס קרה שכזה כולם הלכו לכיוונים אחרים ורק אני נשארתי נאמון. טוב, יפה. אבל באמת אני אומר, אתה כאילו נתת כבר מלפני, באמת אני זוכר מהרבה, ואתה ממש בשנה האחרונה הפקת איזה קפיצה כזאת. לפני שנתיים נראה לי יצא שיר ראשון כזה. ובעונה הקודמת שלנו באת ודיברת על האלבום, אתה אורח השני שלנו שהיה בעונה הראשונה ובעונה השנייה, ריספקט. יאנס. ובזמן האחרון, כאילו, השיר החדש ששמענו, אתם עובדים באמת על עוד דברים קצת? אנחנו פשוט עושים, כאילו, משתדלים לעשות לפחות כזה פעם או פעמיים בשבועיים, נגיד כזה. סשנים שאנחנו יושבים, וכזה החלטנו מראש שנעשה פשוט סשנים, שאנחנו עוזרים גם אחד לשני לקדם כזה דברים שלו. כי אתה יודע, אני כזה גיליתי שיותר כיף לי כזה לכתוב גם עם עוד מישהו, וכזה מישהו שגם אני סומך על הפידבק שלו, נהנה כזה, סתם אני יושבת איתו. ואנחנו כזה לפעמים גם נפגשים ואנחנו אומרים טוב בואו נעבוד על איזה משהו שלי או בואו נעבוד על זה או שאנחנו כזה כותבים למשל אפילו יש בכלל איזשהו פרויקט שאני עובד עליו
שהתחלנו לכתוב לו בכלל תסריט לקליפ ביחד, וכזה עפים לכל הכיוונים. לגמרי, ונסים לעזור אחד לשני. לגמרי. דיבור. עוד מחנה משותף, שהוא גם אנחנו מערכים אותו פה, שמעתי המון שיט שלכם באולפן של מאור, שאנחנו עומדים להלך ולדבר איתו על כל השיט שלו. אז בכלל, אני מהצד נורא כיף לי לראות אתכם. אז תספר לנו על מה שמעת, אחי, שנוכל לאמת אותך. שמעתי, אני אגיד לך מה, לא מה שמעתי, נורא כיף לי לראות. גם אתה חוש חש היום? למה? כולם חוש חשים, לא מספרים שונה, מדבר מה שמעת. אני בא להגיד שכיף לי לראות את כל ההסל שלהם, כאילו הוא מחובר איתו על ההפקות שלו. שמע, אני כאילו, לא יודע, אני מודה, אני אישנתי שם איזה משהו ואני לא זוכר כלום, אני לא מאשר. טוב, איזה זאת העובדה שחזרתי הרייטה בשלום. אתה שם אותו על הספוט, ג'ובי. כן, באמת. לא מתאים. אז לא, אבל באמת, אני רוצה לדבר כאילו באמת על ה... הוצאתי את האמת, אחי. אז זאת האמת. אז באמת החיבור של כולם זה משהו שתמיד כיף לראות מהצד, כאילו כי אנשים גם עושים שיט סולו וגם עושים שיט ביחד, וכשזה נוחת על איזה הפקה זה מתחבר מדהים. טוב, אנחנו מתקרבים ועוברים עכשיו לביצוע השני. מה אנחנו הולכים לשמוע? מה הבאת מה-IP האחרון, אם אני לא טועה? כן, ה-IP האחרון שנקרא חבילה עוברת, שכמו שאמרתי לא יצא לי מספיק לקדם אותו, גם בגלל שהיה קורונה וגם בגלל שלא... זה עדיין קורה, הנה. לא היה לי זמן לקליפים וזה, אז הנה, עכשיו אני בא לעשות שיר שנקרא איפה. איפה, קול. זה של אח של ריווייר, למען האמת, בויאצ'י. בואו עוד פעם לפריים, אתה כבר יודע לאיזה מצלמה לתת עליכם. תעשו לו רעש לריווייר, ריווייר! זה ריווייר. לך למצלמה. הוא הפיק את השיר הקודם. הנה, זאת המצלמה, יא גבר. הוא אח של גבר, הוא אח של אצ'י. טוב, אנחנו נעשה פה פרק של אילן יוחסין בפלאג, וכל אחד יבוא כזה זה. נעשה פרק של האחים. לאחים, ויהיה כזה We are the world, יהיה. תודה לך שיש לי עוד הרבה שאלות על הוויד, אבל אנחנו נחכה לעונה הבאה. תאמת שיש לנו גם פינת אלתורים אחרי זה, אנחנו רוצים להתקדם, אז אנחנו עוברים לשמוע את איפה, נכון? אמרתי נכון? איפה מתוך חבילה עוברת, בעבר אחד, פלאג, עונה שתיים, סוויסה פה, בג'רנו, כיף חיים. בוא נעוף. So smooth. Say you wanna party with a legend in the making. Spend it as we get it better, spread it for we baking. Say it how I mean it, girl, the word is for the taking. But how I do my thing smooth, that's on everything. Smooth, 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 smooth. But how I do my thing smooth. I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug. I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug. Hey. זהו, יש לנו את זה? בוא ניתן בראש. היי, חזרתי, חזרנו, אנחנו כאן בפלאג. שאלתם מאיפה? אמרתי בפלאג. סויסה, מיש. פלאג הביא את האש, זה פלאג בעומר. אומי גד, נהיה קשה כמו הזין שלי בבוקר. אומי גד, השם ישמור, אלוהי, אם תדחוף תהיה לדעת מה יקרה. רגע, רגע, היא אמרה זה בית רג. אז קניתי רייטים, כן, שהיא על הטרק, חברים, היא מצפה ללייטים. רגע, שלחנו להסתרק ישר אחרי שחופפים. אוקיי, זה חול מקופי פי, עדיין לא במדפים, אני במים כמו דולפין. צריך מרשם מהרופאים, תתפוס אותי עם הסטול, מת, ראית רוח רפאים. כשאמרתי על הביט שזור כמו רכב אספני, פתאום המציאות זרקה לי כסף לפנים. זה לא סוף העולם, גלגלתי נשק יום מדהים, ביקשתי שקט, מקליטים עכשיו רק אל תפריעו לי. אומר שיש לך סטייל, אוקיי, איפה? אומר שיש לך כסף, אוקיי, איפה? אומר יש לך קהל, שאלתי איפה? אומר שאני מכוער, שאלתי איפה? אומר שמכירים אותך, איפה? אומר שיש לך ריט, מתי ואיפה? אומר שיש לך סטייל, כן, איפה? אומר שמכירים אותך, איפה? סודוך? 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 מי אמר את זה? מי אמר את זה? רגע, רגע. תודה רבה, אני הייתי מיכאל סוויסה בתוך הפלאג. סוויסה מיש פלאג! So smooth. Say you wanna party with a
legend in the making. Spend it as we get it, better spread is what we baking. Say it out, I mean it, girl, the world is worth a taking. But how I do my thing, smooth, that's on everything. Smooth, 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 smooth. But how I do my thing, smooth. I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug. איזה וייב, אימאלה. איזה וייב. רגע, רגע, מה זה ה... רגע, מה זה הרביעה המטורפת? איזה פאנל, אימאלה. איזה כיף. Look at you, look at you. איזה כיף להיות. מי שהשתנה. מה הייתה? אני רוצה להגיד, רגע, רגע, אני קודם כל רוצה להגיד שלום למתן שרון, תעשו לו רעש בבקשה. בוא, בוא, בוא. Welcome, welcome. הייתה שורה באמצע שפשוט נקראתי מצחוק, אני כבר לא זוכר מה זה היה. כולן. זה היה גדול. הכל. טוב, מתן, איזה כיף שאתה פה, מה קורה? כמו תמיד, בסדר גמור. מצוין, על מה אנחנו מדברים השבוע? מה קורה בהיפו בעולם? על תהליך הכתיבה שלי, למה אתה לא שואל על התהליך שלי? כן, שאתה מגיע לו... כל הראפרים אתה שואל על התהליך שלהם, נכון, יש בזה מה. אתה שואל על שום תהליך. יש בזה מה. אני מת לשמוע את הוורסים מכיתה ח'. אין שום ורס, רק פריסטיילים. והפינאלי. אני הייתי עד למתן עושה פריסטיילים באיזו הופעה, בדרך להופעה של צוקוש. וואו! של צוקוש, זה פריסטיילים. אם משקרים אותי מספיק, בוא נראה אם תצליחו יום אחד. זה יקרה, יש לנו פה בירות. עד סוף העונה נארגן משהו. אז תספר לנו רציני, מה פספסנו, מה קורה השבוע בעולם? אז הדבר הכי מדובר בשבוע האחרון בתחום ההיפ-הופ, זה חד משמעית ליל נאס אקס. ליל נאס אקס עם הלהיט האגדי. מטורף, מטורף. נעליים של השטן. בין היתר הנעליים. עם הלהיט האגדי אולטן רוד. והקליפ, זהו, אז ממנו, השיר החדש נקרא בשמו, מונטרו. אוקיי. מונטרו, call me by your name. למה הסיפור? אוקיי. אז סיפור מאחורי השיר הזה הוא מה שהוא חלק ממה שהופך אותו למעניין, וזה שהוא בעצם שיר אהבה גאה לגבר. הוא מתקשר עם הסרט Call Me By Your Name, סרט זוכה אוסקר, ובעצם זה דבר די נדיר בתחום ההיפ-הופ, ויש קליפ מאוד מאוד פרובוקטיבי, עצבן המון המון שמרנים בארצות הברית, שזה חד משמעית הדבר הכי היפ-הופ שאפשר לעשות. הוא גם שחור, הוא גם גאה, שחור, גאה ובוטה. עושה אחוש שרמוט הרעש, תחשוב, קליפ של ניקי מינאז' רק עם גבר גאה. וואו. אוקיי, זה האווירה. אז כאילו לאישה זה בסדר, אבל לגבר גאה זה לא בסדר. גם כשאישה עושה את זה, השמרנים מתעצבנים. שיתעצבנו. אבל עכשיו עוד יותר. אחת כמה וכמה, בטח משולב עם כל ההומופוביה הקלאסית. אם אנחנו לא נעשה דברים שמרחיבים את הקיצוניות ואת ה... כמו למשל, סתכל. סודוך? סודוך. כזה, בדיוק, כזה. מסגל סודוך. כן, אז כאילו, אם אנחנו נעשה כאלה, אז מה עשינו? מגניב רצח. באופן כללי, זה... ויש את הנעליים. זה הגישה, יש גם את הנעליים. ואז בסוף שבוע נייקי... תעזור לקרם את השולחן, תעזור לקרם את השולחן. ואז אם כל זה לא מספיק, נייקי ילכו ותבואו אותו. ורגע, השיר עצמו טוב, השיר המדובר? השיר עצמו טוב. זה לא אולטן רוד, אבל זה טוב. לא אולטן רוד, צריך לציין גם יש מפיק ישראלי מעורב בזה. איך קוראים לו? זה מי... הלאה! אחד המפיקים הכי מדוברים כרגע. Why you always in the mood? כן, זה מי שעובד עם... רגע, אז הוא מפיק או גיטריסט? הוא גיטריסט שעובד מאוד עם מפיקים, אז הוא על תקן מפיק. בוא נו, בן 14, איך הוא עושה כל כך הרבה רעש את זה? 20 בערך. אבל הוא פצץ, באמת. רגע, הוא עשה צבא, איפה הוא? סתם, סתם. עבר בגיל 15 לארצות הברית, התחמק יפה. נמצאתי את התירוצים האלה. כולנו אבל מעודדים אותו, אז... אנחנו באמת, את האמת שהוא היפ... אני אפילו אהבתי את קוקו שנל שהוא עשה לדוד הזה. את הלהיט השני הזה שהוא עשה. כן, כן, כן. פשוט היפ-מייקר, הוא ילד פלא. יש טביעת אצבע, שזה הדבר הכי חשוב. אז הוא גם מפיק את זה. ואיך הקהילה הטיפ-הופ מקבלת עכשיו את הקליפ הגאה? הם תומכים בו, הם לא תומכים בו, מי נגד מי? האמת שממה שראיתי אין יותר מדי התנגדות מתוך קהילת ההיפ-הופ, מבינים שזה כבר איפשהו שלב שהיה צריך להגיע מזמן. הוא קצת מזכיר לי את סיסקו, כאילו, אני חייב להגיד. זה גזעני? נראה לי זה גזעני. לא, הוא נראה גם סיסקו נראה לי גאה. כאילו, האמת מדהים אם הוא יעשה כבר שהוא מזכיר לי את סיסקו. כן? שיר החוטיני אבל רק עם גברים? יכול להיות פגן. אני חושב די בטוח שסיסקו כאילו back in the day היה בארון וזה לא היה לגיטימי והיום זה... פתח לי סטופר, תראה אותי מעביר נושא. עכשיו תגיד, נייקי בסוף השבוע הלכו וטבעו אותו על הנעלים. כן, הם טבעו. הוא אוהב נעליים, איך הוא אוהב נעליים. לא, מישהו עשה איזה קופה, מה הם עשו שם? נעליים, דם, שטן, נייקי. אז הסיפור המסודר הוא שכחלק מהשיווק של הקליפ הזה, קליפ שמאוד מתעסק במוטיבים דתיים, במיוחד גן עדן, שטן, ליל נאס אקס עושה לאפדנס לשטן. הוא עושה לאפדנס לשטן. לאפדנס בוטה ויפה. מתי לא עשית אתה? באמת, אני צריך. כל שישי.
וואו, הורג אותם, הורג את השמרנים, בקיצור. הסיפור עם הנעליים זה שהוא החליט יחד עם איזשהו אמן. לייבל שנקרא מיסצ'יף. בנעליים זה אתה, יותר אתה. אז הם בעצם לקחו נעלי נייק איזה סוג מסוים, והשתמשו בהם כדי ליצור מהדורה מיוחדת של 666 זוגות נעליים. ספר סימבולי. בדיוק, עם גרפיקות של השטן וטיפה דם אנושי. בסוליה. לא באמת. משאיר את הטוב לסוף. תמיד הטוב לסוף. זה הדבר הכי קיצוני ששמעתי. אז נייקי טובים אותו. כמובן. אם היה חסר הייפ מכל הסיפור הזה, אף אחד לא מדבר על השיר. אבל איך זה עובד? אם מישהו כאילו סתם ככה מוכר כזה ריסל כזה של נעליים שהוא הוסיף עליהם עיצוב, זה חוקי? או שזה גם... תלוי. אם אתה מעצבן את נייקי, אז לא. כן. זה כמו דיסני. אם הם רוצים, הם עושים הכל. אין דרך. אם עכשיו אנחנו נעשה חיקוי של מיקי מאוס... אתה יכול לספר לי בבקשה על המכות שקואבו הביא לזה? אני לא נכנסתי איזה מספיק. אנחנו לא בצורבונים. שמחתי לא להיכנס לזה. רק על זה מדברים, אחי. קואבו, מה, בגלל סוויטי, בגלל הפרידה? אנחנו זהו התחלנו לדבר לרכילות. אחי, נוצר מצב שמבחינת... לא, סוויסה, אמרתי לסוויסה מראש, סוויסה תביא את הרכילות? לדעתי מבחינת טוויטר קואבו ומתוקה הייתה מתוקה באיבוב הישראלי דרך אגב אחי זאתי זה לידה מחדש קואבו ג'ון טוב אתה טוב מגניב עוד משהו עדכונים או שאנחנו טייט אני חושב שזה עיקר הדבר, אבל זה מהפכה. זאת מהפכה, ואנחנו, אני בטוח ש... שבו זה רב הרגיע במיינסטרים, באי-פופ מיינסטרים, זה דבר שלא היה עד היום, היה לך דברים אמצע הדרך, פרנק אושן שהוא... נכון. חצי R&B, וכאילו זה אבסטרקט, וטיילר שהיציאה מהארון שלו הייתה כזה... אם שעד היום זה לא ברור, לא רציני. בדיוק. אז מישהו שבצורה כזאת בוטה ומורה, שעושה שיר... אהבה לגבר זה דבר אדיר וזה בדיוק הפריצת דרך שההיפופ אמור להוביל יא אללה טוב פריצת דרך תעשו רעש למתן שרון על עוד עדכון אצלנו תישאר איתנו אתה איתה תישאר איתנו אנחנו עוברים לפינת אלתורים מצחיקה עם סוויסה שלא ברור מה יהיה ואנחנו נעשה את הכי טוב שלנו וזהו הפלאג אנחנו מקווים שאתם נהנים ריספק למתן שרון מעברון יאה So smooth. Say you wanna party with a legend in the making. Spend it as we get it better, spread it's what we baking. Say it how I mean it, girl, the word is for the taking. But how I do my thing smooth, that's on everything. Smooth, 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 smooth. But how I do my thing smooth. I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug. I'm the plug, I'm the plug. אנחנו במצלמת פישאי טוב אמרנו שאנחנו ננסה לעשות קצת אלתורים עשינו את זה בעונה הקודמת לדעתי זה שמתן שרון לא איתנו באלתורים בוא מתן בוא תחזירו אני רוצה להזמין אורח שלא ראיתם הרבה זמן תעשו רעש למתן שרון טוב אנחנו רוצים לחשוב על דברים מצחיקים לאלתר עליהם אני חושב שבעונה שעברה עשינו עם שרק וצוקוש תגובות שאתה לא רוצה לראות ביוטיוב שכותבים עליך אף פעם כאילו זה יכול להיות מצחיק אתה לא יודע אתה לא חייב אוקיי אוקיי אני חושב שדי שרפתי את כל הפאנצ'ים שלי בעונה שעברה, אבל בוא ננסה. יש ביט אחר שהוא איטי יותר שנוכל לחשוב עליו? אני יכול לעשות... אני אומר בוא נעשה כזה דבר, צ'לנג' שמתן שרון זורק לנו את הנושאים. זורק לנו מה? זורק לנו נושאים, זה יכול להיות גם נושאים רלוונטיים בהיפופ או משהו. וננסה לעשות איזה רפ, אני מזהיר, אני לא טוב ברפ. גם אני לא. אוקיי. יאללה, אז זה האתגר אלתורים שלנו. אז אני אתן לכם, הנושא הראשון כן. יהיה השיר שאתם אף פעם לא רוצים שידעו שהקלטתם. יש לי אחד אמיתי. לעשות על זה פריסטייל? זה נראה לי פשוט יהפוך להיות הפריסטייל שנעשה זה יהיה השיר. זה הזמן. אני רוצה לעשות אחד, זה הלך ככה וזה סיפור אמיתי. דניאל מזל טוב לבר מצווה כן אתה גדול דניאל מזל טוב לבר מצווה אתה כל יכול קיבלתי את הצ'ק מאבא ואכלתי סטייק באתי להופיע בבר מצווה או תקרק ילדים ידיים באוויר כולם מצד לצד גם הסבא עם הכיפה והסבתא עם היד ילדים כולם פה עם הכיפה כולם צד לצד הופעתי בבר מצווה וזה לא היה נחמד סיפור אמיתי סיפור אמיתי סיפור אמיתי סיפור קשה אבל אמיתי, רספקט גדול. אוקיי, שלי זה אחי כאן סופר. לא! כפיים, תנו לו כפיים על זה! זהו, וואן ליינר.
ראונד. אפילו לא הסלאם. I'm not a rapper, אחי, הוא אחרק את זה. הוא אחרק את זה. תביאו לי את המקוינס שלי. תביאו לי את המקוינס שלי. אתה אגדה. עוד קטגוריה. שיר דיס. שיר דיס לא הולם בשום צורה. אני לא מבין איך עושים את זה בכלל. מה זה שיר דיס? תחשוב על האדם שהכי לא הולם לעשות לו דיס. נגיד את גופתו של יצחק רבין. אוקיי, אוקיי. אני עוד לא שם. אני תאמת חשבתי גם על איזה משהו בכיוון הזה, אבל אני לא יודע על מה לעשות. שיר דיס לא הולם. אוקיי. סוויסה שעתי. יש לך? אני רוצה כתגוריה. יש לי. יו, אמא. לך איתי הזדייני. למה לא אכלת לי שניצלים כמו שרציתי? דקים, דקים. עוד שנייה אני מתגרש מההורים. עובר לגור לבד. לא צריך אותך. בעצם אולי מדי פעם, כי אני לא יודע לב השל כלום. סתם אמא, אני אוהב אותך. תעשו קבל M&M. לא! אל תנעלה אותי מחוץ לבית. גאוני, יאללה, קטגוריה הבאה. אני גם חייב, על מי אני אעשה את זה שהוא לא עולם? לא יודע. אוקיי. בוא נעבור לנושא הבא. אוקיי. אנה פרנק. שיר דיס על אנה פרנק. אוקיי, אני מצטער מראש, אני מצטער. היו אנה, ידוע לי שכולך בג'ננה שם בעליית הגג אחי, וזה לא פרדס חנה. תרועה חוש עמות הכן, וזה נראה לא טוב שאת שומעת צעדים תמיד של נאצים ברחוב. אני מצטער לעלה, נראה לי שאת רעבה, צריכה קצת אהבה, צריכה קרבה, וכולך שם לבד, אולי קצת מביאה ביד מכל כל הבדידות. עוד שלוש שנים תיגמר המלחמה בוודאות, אולי אחרי. ואנה, עוד מילה אחת, סורי על הדיס הזה, נשבע שאת זאת האחת, את אהבת חיי, ואחרי זה אני כאן מתנצל. אנא, אל תפסיקי להאמין באל. וואו, יואו, לא מביאים את מצב שרון יותר, די, למי את? מי אמר להביא אותו? זה גם היה השיר שאתה... אוו מי גאד, וואו, אורתי? טוב, יש לי קטגוריה האחרונה. עזוב, תנשום, מסיים בטוב. אני רק רוצה להגיד, להוסיף, חשבתי שאתה תלך להגיד משהו כזה, שמעתי, קראתי את היומן שלך. נכון! טרש. חר ורסיות. אוי, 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 התוכנית הזאת מוציאה מאיתנו דברים שלא ידענו. אהבתי, אבל. אז תראו, התחלנו בדיסים, אני אומר נסיים בטוב. אוקיי. שיר אהבה הומואירוטי לג'ובי. אוו, אני אתחיל. בלי ביט. יו. יו, הקטנה. לא, לא, אין ביט, שים לי ביט אחי R&B. תן ביט. תן ביט. אני אתן לך. תן ביט אורבאלי. למה אתה חייב? אוקיי, אוקיי, קלוד, יו. לא. ג'ובי. למה? ג'ובי. סוויסה. אוהב אותם קטומים. ג'ובי בא לילות. ג'ובי בא ימים. ג'ובי בא לילות. ג'ובי בא בקרים. אני אוהב את ג'ובי. הוא יפה בפנים. זה רק ההתחלה, זה הבית הראשון, ואז אני נהיה אירוטי. תוריד את הפאקינג מכנסיים, אני בא מוצא שיחת הזין, ואני לא מפסיק, עד שאתה אומר לי להפסיק. גם אם תגידי להפסיק, אני לא אפסיק, אבל זה לא הטרדה מינית. היי, משמור. תעשו רק לפרק הכי טוב שהיה בפלאג אי פעם! אין דברים כאלה. אני בוחר לא לעשות, ואני רוצה... אני רוצה לתת את הניצחון לסוויסה הגרוטים, מוצא שיחת הזין ברגל, אחי, מה זה היה? וואו, וואו, אוקיי, אז קודם כל תודה ענקית לסוויזה שלקח חלק בטמטום המדהים שקורה בפלאג. אומייגאד. ומתן שרון שיבל לנו נושאים מדהימים, וליל נזק, קטן, מי הוא בכלל לידינו עכשיו? הרגנו אותו. כן, פרובוקטיבי. רספקט לג'ובי, טוב, אנחנו בתוכנית מפחידה. לא, תמיד, פשוט מפחיד היום. אנחנו נשאר פה קצת. אנחנו נשאר. טוב, אנחנו עוברים לאורח הבא שלנו, ואנחנו מתחילים את האירוח הזה עם ביצוע. אז אני רוצה שתעשו רעש המון לראש העיר, לפאס, motherfucking mayor in the house, מפיק מדהים, ראפר מדהים, אתם הולכים ליהנות מהם, אנחנו עוברים, תתכוננו, הפלאג עונה 2, מפחיד פה. פיס, ראפ! So smooth. Say you wanna party with a legend in the making. Spend it as we get it better, spread it's what we baking. Say it out, I mean it, girl, the word is for the taking. But how I do my thing smooth, that's on everything. Smooth, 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 smooth. But how I do my thing smooth. I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug. Hey, yo, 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 yo,
שיחקתם באש, איך נדע שלא שיחקתם באש? יא, היי. יא. היי. אני עולה במדרגות, אני כמו דולי, הולי, שיט, אני מפתיע, אתם לא צריכים לקרוא לי סתם מתלוטים שום דבר ביד ואני עולין תראו איך העניין נדלק בו עולין, בטח לא תתפוסתי הפנס על הפנים, אני בזון שלי סביל אותך כמו זומבי, מתוקי יא צ'טי פה ללוקי, תוך שני יא כמו לאיבורים אבל בתוך ני יא פסה לגלגל אותם, תוך ני יא רוקי עכשיו אתה מסתובב כאילו בוני יא אסתם מלא עוד כושם קוני יאק אף פעם לא הולך לישון אני בתוך צ'יז בת לא יכול לישון אני בתוך צ'יז בת לא יכול לחלום אני בתוך צ'יז בת לא יכול לישון יא לא יכול לחלום פלאק יא איי יא אחד אחד בבקשה באים בבת אחת אומרים על מה אתה שם גלים בדרך הקשה אתם יכולים לראות אותי רק דרך חדשה ואם אתם לא מוצאים אותי אני על דרך חדשה בגדר המלצה כדאי לשמור מרחק יש לי אלבום בהרצה ועוד אחד שכבר נחק זה לא נחמד זה יעצור אותם אני לא נלחם באף אחד לא זמר להיט אחד כשהעיר איתי בצד לא חולדאי אני אדוני? מה? אתם בכלל לא מודעים, לא ניגשים לזה באופן בורגני אתם מאורגנים? יש לנו מה לעשות התוקף הוא לעוד ארבע שנים הירקות שלי כולם מאושנים אני אייל שני כולכם מאושרים, סמפלים לא אוי ואבוי! למה נעבוד? קדש לכל הטמבלים פה עוד תלכו כבר ללמוד אני תקוע! זה קורה לי בלילות עם הפנס על הפנים אני עולה במדרגות ואני ואני אהפוך אותך לפוחלץ מה? לא יכול לישון אני בתוך צ'יזבן תודה לאורטגה תודה רבה אורטגה ראש העיר תפס ראש העיר תפס תודה רבה לכולם חברים So smooth. So you wanna party with a legend in the making. Spend it as we get it better, spread it's what we baking. Say it out, I mean it, girl, the word is for the taking. But how I do my thing smooth, that's on everything. Smooth, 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 smooth. But how I do my thing smooth. I'm the plug, bird. I'm the plug, I'm the plug. I'm the plug, bird. I'm the plug. אוי יאה אנחנו יש אותנו ישראל תלחץ רגע הנה תעשו רעש למיור ופאס מה קורה יס איך אתם מרגישים וואלה רגע אני רוצה שאלה ראשונה מה זה היה עכשיו היה שיר מאלבום דבר קרוב ראש העיר לפס, אלבום שעתיד לצאת. מה זה ראש העיר לפס? אני ראש העיר. מה זה הדיבור המטורף הזה? מאו, אחי, מאו! איזה דיבור מטורף, אחי, למה לפס? מה קרה? מה קרה בקולומביה? מה קורה, אחי? מה הדיבור? דיבור טוב, עובדים על אלבום, ואיך אנחנו שרמו אותה? לא, אבל מאיפה הלפס? מאיפה הלפס? לא, פס, לא. זה ראש העיר? כמו ג'ובי לאורטגה, ראש העיר לפס. לא, זה הבנתי, אבל מאיפה ה... פס זה השם שלי, נעים מאוד. אסס? אסס. פס, טוב. ראש העיר, פס. אני מחכים כל רגע, אחי. זהו, עכשיו אתה יכול להתחיל. אפנו. אז ככה, קודם כל יצא כבר איפי אחד בשם מגמגם, נכון? אלבום. אלבום, סליחה. ומי על האלבום? תספר לנו, למי שעכשיו מתעדכן. סוויסה פה על האלבום. על הסוויסה! פה על האלבום. מיש פה. טדי, רומי מור זמרת מצוינת, רוזן ראפר מצוין, שיו ראפר מצוין. איזה יופי. מיכל בושונוב. כל החברה הטובים. אולי אני שוכח מישהו. והפקות רק שלך. הפקות רק שלי, אני מפיק הכל, קטעים אינסטרומנטליים. יס. מאיפה הסימפול הזה שמענו עכשיו? או שזה אוסף של סימפולים, מה קורה שם? זה שיר אחד חתוך מלא שכבות. חתוך מיניאטורית. מיניאטורי. לא, זה היה מטורף. מה זה המקור של זה? איזה סאונד, אתם יודעים, אנחנו כל שם. לא יודע, אני יכול לומר את זה. כולכם מאושרים, הסאמפלים לא. אנחנו מאושרים. אז בוא נדבר שנייה על העבודה שלך. אתה בעצם שמת על עצמך גבולות גזרה, רק סימפולים ישראלים, אני צודק? לא בהכרח. אבל אתה מתמקד בי... אני אוהב סאמפלים ישראלים, אני אוהב שישית בעברית, גם אם הסאמפל לא בעברית, שיהיה משהו בעברית
שהוא הפוקוס. למה בעצם? איפה זה בא? למה? כי זה נשמע טיל. תן לי לשמוע מה אומר. זה נשמע הכי טוב, זה נשמע הכי טוב, זה נשמע הכי כאילו, זה פוגע בבית. אני שמעתי כאילו דילה ומדלי וקלטתי כל הסאמפלים ושל דום בעיקר, של כל הסאמפלים של כל מיני שטויות, סרטונים, סרטים של קומיקס ישנים, ורציתי את זה בעברית, כל התמושון הכי התקרבו לזה, כאילו עשו את זה, עשו את זה, מה זה התקרבו לזה, עשו את זה הכי טוב שאפשר, וזה ה... בהם הראשונים בארץ ששמעת שעושים את הסאונד הזה? כן, לגמרי, הסאונד הזה של סאמפלים ישראלים עם טופים. לא הפרעתי לך עד עכשיו, כדי שכל המפיקים החדשים פשוט ישמעו את זה בלופיאני, את מה שאמרת. אבל הוא זן אדיר, אין הרבה כמו. זה החיבור, זה הלב. זה החיבור למקום, כאילו, זה הרעיון של ההיפ-הופ, להביא, אבל עם הסאונד המקומי, ואני כאילו, מה זה הטרק הזה עכשיו? הרבה מהטרק הזה... יש עוד הרבה באוסף. זהו, הרבה גם זה הייתה הגשה שלך, תספר לנו קצת על החיבור למאיור בעצם. ככה, אנחנו מכירים... דבר קרוב. שנים, מהיסודי. מהגן. בלגן מהגן. היינו ביחד בתיכון וזה, י"א-י"ב ישבנו אחד ליד השני, ובכלל לא היינו קשורים, לא היינו קשורים כאילו לא לראפ ולא אחד לשני יותר מדי, ואז באיזה גיל כזה אחרי התיכון. בצבא כזה, התחלתי להפיק. זה טרי יחסית, זה מהשנים האחרונות. כן, זה 3-4 שנים. פצצה, עשיתם חתיכת דרך אז ב-3-4 שנים. משתדלים. כן, ויש עוד הרבה בהמשך. הסטייל שלך הוא נורא איזי גוינג, אבל מדויק, כאילו. תספר לנו קצת מהסימפולים ששלחת לי רשימה מראש, אני זוכר. כן, שלחתי לך רשימה. שזוכרים לך לטובה, בעצם, שמסומפלים סימפולים ישראלים, וראפרים ישראלים בעצם עלו עליהם. מה הפייבוריטים שלך? הפייבוריט אול טיים? לא, לא, ממה ששלחת לי, ואנחנו רוצים לשלוח אנשים לשמוע. מהשיט שלי לפחות, אני נורא אוהב את האינטרו שעשיתי. סימפלתי אינטרו של מגמגם של האלבום. שמסופל שם מי? בוקר אפור של פרימיירה, שזה מזי כהן ואבנר כנר. אתה ידעת את זה ג'ובי? אין מצב שידעת את זה. לא, התשובה היא לא אחי, ממש לא. אנחנו עפים על הסימפולים. וזה שיר מדהים. טוב, אנחנו נשלח אנשים לחפש. תראה, לא הלכה עוד תוכניות אירוח שאתה תהיה עם ג'וינט בהם. לא, אני מנצל את זה, אני מסתול, אני לא צריך להיות עוד יותר מסתול. אוקיי, עוד סימפולים שאתה אוהב, שלך. יש את, עשיתי עם סגול 59, ששכחתי אותו קודם. סגול. ועשינו את מוד של מלאכים של יוני רכטר ויהודית רביץ. איך אתה מקבל אישור עליהם? זה... מי אמר שהוא מקבל אישור? בוא נשאר! פה קיבלתי אישור. יוני רכטר אישר לך את זה. יוני רכטר ויהודית רביץ שמעו את השיר ואהבו את השיר. יס. ובאו לשחטה. זה היה מגניב ממש. איזה יופי. כאילו איך... הודעת טקסט במייל? איך עובדים האישורים? וואטסאפ. שלחתי לו בהודעה וואטסאפ ליוני רכטר. יהודית רביץ היה קשה להגיע אליה. אבל... היא לא באינסטגרם טוב. לא באינסטגרם. היי יהודית. הלכתי לה בסנאפצ'אט, היא לא הגיבה. זה לא נראה לי היה פרופיל שלך. ואיך התחושה הזאת שפאקינג יהודית רביץ מאשרת לך סימפול שלך? וואלה, זה היה מגניב. טלפון לפאס? פאס, אתה לא מבין? יהודית אישך? עם פאס עשיתי במגמגם את... עשינו במגמגם את פתקים באייפון, שזה סאמפל של... שלום ברוני. שגם יישאר. אם זה יצא, זה אומר שאישרו את זה. אם זה יצא, יש לך סיפור, יש לך סיפור על משהו שובר לב שלא אושר? עוד לא, עוד לא, אני מקווה ממש שלא. יש לי באלבום כמה סאמפלים שאני מקווה שיאושרו. יואו, אנחנו בעדך ממש. זה באופן כללי שזמר כמו שלמה גרוניך שמע את השיר שלך ואוהב אותו ומאשר אותו. איך אתם מסבירים את הפתיחות הזאת שלהם? אתם הולכים מדלת לדלת, אני מנסים להשיג את האישור או שאתם עובדים עם מישהו? אנחנו מנסים למצוא פה גם את המקור מאחורי הקלעים. קודם כל זה אנשים, מי שאני בעיקר מספר זה יוני רכטר, שלמה גרוניך, זה אנשים כאילו, זה אומנים, זה לא סתם מוזיקאים בשקל. אז הם מבינים את הערכה. הם מבינים שלסמפל זה לא לגנוב משהו, וזה לקחת משהו ולתת, לחשוף את זה לאנשים אחרים, וזה חלק מההיסטוריה, לקחת את ההיסטוריה ולהפוך אותה בצורה אחרת, כמה שאני יכול. לקחת את השיר הזה שאני אוהב. אני מסכים איתך, אחי. ולקחת אותו למקום. אני מסכים איתך. לא כולם מסכימים ככה עם הנדלן שלהם, יעני. שהסכימו, אה? אבל אתם כאילו לוקחים את ה... אתם מסיימים את הטרק ואתם הולכים לחפש, יעני. קודם כל עושים את השיר, אחרי זה... כן, סקיצה, בטח. מה אנחנו אמורים לשמוע ממך, ממכם בעתיד? אני עכשיו עובד על האלבום. אנחנו עובדים על האלבום של ראש עיר לפס. יס. זה הרבה סינגלים מסוויסה. אתה יודע שאני ראיתי שליד האולפן שלך יש שוואר, מה שנקראת ראש העיר! שלום, אהלן.
אמרתי, meant to be. שמעתי שלא טוב. לא, גם אני ברור שלא טוב. אולי לא אכלתי, אולי זה נורא טעים. אז יש... הזדמנות להשקעה בעתיד. אז יש... מתן אומר שזה לא טוב. אם אתה אומר... אז יש ככה. ומתן יש לו, כן, גושפנקה להגיד את זה. האמת שאני ניסיתי, אבל לא היה לי נעים להגיד שלא טוב. אז נדבר... שנייה, אז יש אלבום משותף שלכם, שמה, הוא יהיה יותר איפי, יותר אלבום, כמה טרקים? זה יהיה אלבום, אזור ה... 10-12 שירים. קול, אני זוכר, אני קפצתי לאולפן, שמעתי המון המון דברים מגוונים מכל מיני פרויקטים. עשינו שיר ביחד. נכון, עשינו שיר שהוא מגניב וצריך לקרות, נכון. בדיוק אמרתי, אני חושב שראיתי את סוויסה לפני כמה ימים, הוא אמר לי, היית באולפן של מאיר? אמרתי לו, אני מרגיש כאילו יש לי ילדים בכל העיר, ואני צריך לטפל בהם באמת. אמר, נכון, אבל אמרתי לו, שאתה מגיע וזה, אז אנחנו נדבר על זה, אז גם השיר הזה יקרה. אז יש פרויקט משותף ופרויקטים של סולו? יש, בינתיים אין פרויקט סולו של מאיור בעתיד הקרוב. אוקיי, גם בפרויקט הזה יש כבר נשמע טיל, יום שישי. למה אתה מנסה לסכסך? יצא קליפ שלי ושל מיש. על המיש, בוא למיש, לא אמרת שיוצא. בוא למיש, בוא לפריים, בוא לפריים, מיש, איפה מיש? מה זה, מיש אמר שמחר יוצא רמבלה עם ליאם. מיש, אנחנו נשים נקודה שלך פה, נשאר העונה. לך למצלמה, תעשה רספק למצלמה הרחוקה. מה דופה, תעשו רעש למיש בג'רן ופיצ'ס. זה גבר. אז יוצא לו מחר קליפ, ולך יוצא קליפ איתו גם בשישי. גם בשישי קליפ. לאיזה שיר? אוכל אצל אמא, שזה רימיקס לשיר שלא יצא. שמות מדהימים לשירים. אחי, אני לומד פה, אני רק לומד. יס, איזה כיף. אז אנחנו מחכים לפרויקט המשותף, מחכים לקליפ עם מיש, תהיה להם כזה. איפה הצלם שלנו? יש שירים עם מיש ועם פאס. תעשה להם, זו התמונה שאנחנו צריכים מהרעיון הזה. גבירותיי ורבותיי, תעשו רעש למאיר ועם פאס! איזה סאונד מרענן אתם מביאים להיפופ הישראלי, אנחנו מרוצים. אנחנו עוברים לפינת המלצות קטנה, ואז יהיה לנו סייפר שכולנו נהיה ביחד ונעשה פדיחות, ואנחנו מזמינים אתכם שאלבום בחוץ. תעשו להם רעש עוד פעם אחת, מעברון וממשיכים. פיס. So smooth. So you wanna party with a legend in the making. Spend it as we get it, better spread it's what we baking. Say it out, I mean it, girl, the word is for the taking. But how I do my thing smooth, that's on everything. Smooth, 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 smooth. But how I do my thing smooth. I'm the plug, bird. I'm the plug, I'm the plug. I'm the plug, bird. הפלאג תעשו רעש! וואו, אנחנו בשידור עם פול אנשים טובים. מאחורי הקלעים, כאילו, כל שבוע זה נראה יותר גדול, וזה נורא כיף, כאילו. אז כיף. כיף מאוד. לפני שבוע היה לנו מיוט, השבוע אנחנו עושים פינת המלצות והולכים לשמוע אותנו. יש עמוד של חבר'ה שנקראים היפופ פרום ישראל, וביקשנו מהם המלצות למפיקים צעירים, שאין מצב שאנחנו מכירים. ואלה השמות שהם שלחו לנו, תעלה אותנו על המסך בבקשה. תן לנו את זה. ישראל המלך שלנו, אז ככה, קודם כל, ההמלצה של עמוד היפופ פרום ישראל זה קרניבור. קרניבור, שמעתי עליו. כן? שמעתי עליו. ארנון או ארגון? ארנון, ארנון יניב בן 17, תעשו רעש לקרניבור! שמעתי עליו, שלח לי הודעה, והוא חבר. אז אוקיי, אז אנחנו עכשיו, כולם הכירו עכשיו. הבן אדם השני, מאיר סן, נכון? מאיר שמש, בן 16, תעשו לו רעש! והאחרון, בן 13, תעשו המון רעש למפיק בשם ניני! ניני! יונתן אזרחי, אז רספקט לשלושת המפיקים האלה שעמוד היפופ פרום ישראל בחר אתכם, זאת המצלמה שלי, בחר אתכם בתור הבטחות. מי יודע, אולי אנחנו נפגוש אתכם פה בעתיד ותספרו לנו איזה הזיות אתם עושים בזמן שאתם מסמפלים. אנחנו מחכים להמלצות הבאות שלכם, בינתיים תבדקו את המפיקים האלה, וזהו, אנחנו עוברים לסייפר סיום, הפלאג, כיף פה, let's go. Yeah. So smooth. So you wanna party with a legend in the making. Spend it as we get it, better spread it's what we baking. Say it out, I mean it, girl, the word is for the taking. But how I do my thing smooth, that's on everything. Smooth, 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 smooth. But how I do my thing smooth. I'm the plug, bird. I'm the plug, I'm the plug. I'm the plug, bird. I'm the plug, I'm the plug. Yo! סייפר סיום, תגבירו לי את המיקרופון.
אנחנו נראה לי, המיקרופון הזה פועל? היי, תרימו אותו גם. טוב, אנחנו בסייפר סיום עונה 2 פרק 4. יש לנו ביט של מיור, זה נכון? יש שם לביט הזה? אין שם לביט. אני לא יודע מה הולך להיות, אני אנסה להציג פה את חברי הסייפר, ברוכים הבאים לסייפר משוגע, תראו אחי מי יורד את החרוזים, יש לי פה את פס, חומר לא נתפס, מחוספס, מאיש פיג'רנו עד הוקס, יוצא לו שני קליפים השבוע, משהו קבוע, די רגוע, סוויסה פה המשך את האח שלי, יש לו את הטלטלים בראש וגם משקפיים, אח של אצ'י פה עושים עיניים, הוא נכנס לפריים למצלמה הלא נכונה, וגם מאיר פה עם כובע גרב פה על התמונה, נותנים בראש מי נכנס עם וס, נראה לי שזה מיש, אח שלי לך למצלמה, תגיד איך אתה מרגיש. ריח, אני מרגיש מצוין, מה שלומך אחי? באתי פה לתת הראפ, לעשות חיים, מרים לחיים, כוס של הרק, עושים ברדק, יאללה, יאללה, מה קורה? מה קורה? אח שלי, תתעורר, בוקר טוב, הגעתי לעשות חיים, בוא תיקח את זה מפה, אני מגזים. היי, אין לי ורסים כתובים שאני זוכר, נכנסתי לבניין, יש לי משקפיים, אני עיוור, אח שלך חושב שהוא חבר, אז הוא ניגש אליי, אמרתי לו לא עכשיו, אני לא זוכר, לא זוכר, אל תדבר איתי עכשיו בבקשה, באתי לבניין מנווה באישה יפה, אמא שלך אמרה שהיא נגישה, אז אמרתי לה בואי נקבע פגישה, אני רגישה. אוקיי, גמגמתי בכוונה, שאוט אאוט לגמגומים, מיו, ODG, יא, היי, יוצא מתוך הקס הבא, לכולם כבר הסברתי איך שפס הבא, צוות סופר פלן, אנחנו נעשה כאן, טסנו לחלל, מסה וגם זמן, וכל העניין קורה מהספה של הפלאג, שתי פאנג, עוד ספוט, אלט נון סטופ, תביא לי ביט אחי, אני מוכן כמו בוב ספוג, רגל על רגל, כוס פייה ופופקורן, האווירה חולה, כדאי שתקרא לי דוקטור, שתקרא לדוקטור, אם אתה לא רואה את זה, תשמע לי טוב טוב. זה פאסל מיור דוט קום, עם כמה שלא אתה מתעקש לי דוט חום. שומעים את הדפיקות ליבה שאני בא, גורם לך לקוד גידה בלי שום סיבה, אל תיבהל פשוט תדע אחי, זה לוח אש אבל עליו רשום תיגע. תעשו לו רעש לפאס, אני מנסה לזכור את הוורס מהשיר שהקלטנו ולא יצא, ג'ובי את איתי, תן לי קצת ווליום, זה הולך ככה, צ'ק צ'ק צ'ק, ווליום אנרגטי, נחמה לנפש שהמצאתי, חצי משוגע, חצי גאון, פינת הימור פתטי, אין רובה שמשתווה לקסם שהבאתי, מסובב את כל הרפ על המזלג כמו ספגטי בולונז, קשה להתרגז כשהכל מתחרז, בוא ונתרכז בחיובי, נגדל ונפנטז, מנגד את התפילות לשיר, בן זונה קשיר, גם להיות שמח, גם להיות עשיר, רואה בכדור בדולח, מיליון דולר, פתאום קולה, תפילות שלי מתגשמות, תודה לך בורא עולם, יא, אם אתה קולט עכשיו, סוויס המאדה פאקינג, מי שאיתי בפלאג, זה המאדה פאקינג פלאג, איי, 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 סוויס אין דה האוס. אני אגיד משהו מהטלפון, בסדר? בטח. כן. לא עומד בחום, לא עומד בקור, לא יושב בשקט, לא לימדו אותי מתי לשתוק. כל הזמן הפלאג שלי בעון אנוף, הייתי כבר חותך אבל החומר טוב, ועד שלא ישמעו את זה בכל מקום, אין מה לדבר איתי, תביע תמיכה מרחוק. מחפש את החיבור הנכון, עדיין על הקו עם שירות לקוחות, כולם דיבורים כמו חול, עד שהופכים את השעון, מי זה תופס במשכות. אני את ההמשך אחי, אני לא עושה את זה. וואו, יאללה, תמשיך, מישהו שיקח את זה. כן, הוא קם בבוקר מאחר לסשן, מפלחת חמה כי זה תמיד עוזר לנפש, להתלבש כאילו מינימום זה נשק, על מה אין לזה נשק אם אין לך כסף, מה זה נשק? כולנו גמורים, זה דובש מארץ, לשן בערב פלאג. זה מה שקורה שהספונסר הוא חברת ביר. ערב טוב ימית, 2000 כיסאות באוויר, ידיים מלאות בסקיות לאוויר, בכל יש לי עדיין עוד אגורות להביא, בדיוק הבאתי כספת הזה, זה קוד להזין, אני לא מקבל ביט, לא שמעתי על דן ביס, זה כסף, זה סיים שיט, אתה מת כמו אלוויס, אני לא עונה בוואטסאפ, היא שולחת לי מיילים, שומעים את מגמגם עוד מפמפם לה בפלייליסט,
בייבי, אתה עשה כמו דודו ואני רץ. כבר הפעלתי את הטורבו כדי לתפוס את הדודות ששוב תפסו אותי בדודה ושוב נפלתי כמו ג'ודו. אז מבקש במטוטה, תתני טיפה מהבודה צ'יז. זו לא תמונה שאומרו בצ'יז, הזמין אותי למסיבה שכולם יאכלו בצ'יפס. שם את הסנדלים, שם עלי ג'ינס. שיט, נראה לי שיצא לי מגזים. נראה לי שיצא לי מגזים. נראה לי שיצא לי מגזים. אוקיי, טיפה נראה לי שיצא לי מגזים. הארנק שלי מלא בגבינת עזים. הארנק שלי מלא בגבינת עזים. כל החברים שלי פצוצים פיגוזים. ואף אחד מהמתחרים לא מעיזים לבוא מולי ולהגיד לי שיט בפנים. וזה אפילו לא ורס כתוב. באתי לבניין עם השיער שלי רטוב. ואני מאשן תקרוב שוב ושוב. אל דבר איתי אחי בפרצוף. אמרתי כבר פרצוף, ככה אני חצוף. קמתי עם הג'וינט שלי מלא בצוף ובכל טוב. שותה בדווייזר ואני מסטור. חתור רחוב מתן שרון? מתן שרון? חתור מיוחד? מתן שרון? אוקיי, חתור מיוחד. טקטיק, כמו אמרתי שלא אעשה פריסטייל וזה נכון. תודה רבה, אני הייתי מתן שרון. איזה סיום לסייפר! נמשיך משם. אני לוקח את זה רגע. איזה סיום לסייפר! איך אפשר להמשיך? טוב, גבירותיי ורבותיי, אם אתם יכולים לעשות לנו תמונה בזמן שאנחנו עומדים, זה יהיה מדהים. אני רוצה להגיד תודה קודם כל לצוות המדהים שלנו, לאיש על המצלמה שנושא קסמים כל שבוע. תעשו רעש לג'ורדי! ג'ורדי, תעשה רעש! יש את ג'ורדי של המצלמה. ג'ורדי המצלמה. תודה רבה לג'ורדי, תודה רבה לאיתי מהשלטר המלך, תודה לעומר שעוזר לנו, תודה רבה לרימון שלא איתנו היום אבל אנחנו אוהבים אותו, תודה רבה למפיק האגדי שלנו עוז מבפוקה. תודה רבה לאיש על ה-ones and twos וכל הסרים המדהימים. תעשו רעש לג'ובי הגאון, וכמובן למפיק הטכני האגדי שלנו שהשם שלו הוא לא אחר מי. רגע רגע, אני אעשה את זה ככה, שים לב, קודם כל צריך לעשות את זה. אוהבים אותך ישראל. תודה רבה לדאדון שמצלם אותנו, תעשה לנו תמונה פה כל הגנג, להסתכל לדאדון מהר. ואני רוצה להגיד, אמא סליחה על הדיסמי מקודם, זה לא היה ברצינות. סליחה, הסתכלו לצלם שלנו, זה היה בשביל הצחוקים. יש לנו את זה, 1, 2. מצחיק שאנחנו בלייב. גבירותיי ורבותיי, תודה לסוויס, המישמי שלנו, לפעל, מתן שרון, לכל ההומיז, תודה לכולם, נתראה בשבוע הבא, אנחנו היינו הפלאג, היה מדהים. הפלאג! With a legend in the making. Spend it as we get it better. Spread it for we baking. Say it out, I mean it. Girl, the word is for the taking. But how I do my thing. Smooth, that's on everything. Smooth, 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 smooth. But how I do my thing. Smooth. I'm the plug, bird. I'm the plug, I'm the plug. I'm the plug, bird. I'm the plug.